בום. ערב טוב, שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע, מסכת ברכות. שיעור מספר 40, ברוך השם. דף חז עמוד א', היכן שכתוב באמצע העמוד, היכן שכתוב מנתנה, איפה שיש נקודתיים, כן? מנתנה לעד איתנו רבנן. אז בעצם אנחנו הבאנו פה משנה במסכת עדויות, כן? שרבי יהודה העיד על חמישה דברים, נכון? חמישה דברים הוא העיד. אחד מהדברים היה על תמיד של שחר שקרב בארבע שעות. רבי יהודה העיד שבבית המקדש תמיד של שחר, מתי הקריבו אותו? עד ארבע שעות ולא יותר. ועד בכלל. לכן הבאנו את המשנה הזאת. אז הגמרא עכשיו חוזרת לדבר על העניין הזה. ועל תמיד של שחר שקרב בארבע שעות. מקשה הגמרא, מן תנא לעד איתנו רבנן, מי הוא התנא ששנה את מה שלמדנו בברייתא? יש ברייתא שאומרת כך, כתוב בתורה לגבי לקיטת המן, עוד מעט תהיה לנו את זה עוד כמה פרשיות, כן? לגבי המן, בפרשת בשלח, חמדומני, כתוב שם, וילקטו אותו בבוקר בבוקר, איש כפי אוכלו, וחם השמש, ונמס. שמתי שהשמש הייתה ממש חמה, אז מה היא עשתה? היא המיסה את כל המן שנשאר, שלא לקטו אותו, כל מה שנשאר בשדה, נהיה כמו נחל. כן? נעלם ונעשה נחל. אז עכשיו, מתי היה הנמיסת המן? מתי המן נמס? אז אומרת הברייתא בארבע שעות. בשעה הרביעית ביום, נמס המן. עשר. כן? עשר, נגיד שזה היה עשר. אתה אומר בארבע שעות, או אינו אלא בשש שעות, אולי נגיד שהכוונה היא לחצות היום, מתי השמש ממש חזקה? 12. ב-12 בצהריים, אז אולי נגיד שדווקא 12 בצהריים בשש שעות. אומרת הברייתא, כשהוא אומר, כתוב שם לגבי אברהם אבינו ביום השלישי למילתו, מה כתוב? והוא יושב פתח האוהל כחום היום, כן? עכשיו לא כתוב כחום השמש. אצל אברהם אבינו, מה כתוב? כחום היום. אז כחום היום הרי שש שעות אמור. שם הכוונה שש שעות, כי חום היום משמע זה מקום, שעה שחם בה בכל המקומות. איפה שיש צל ואיפה שיש שמש, זה השעה השישית. בחצות היום השמש כל כך חזקה שחם גם איפה שיש צל וגם איפה שיש שמש, וזו השעה השישית. מה אני מקיים וחם השמש ונמס? אז מה זה אצלנו שכתוב וחם השמש ולא כתוב וחם היום? בארבע שעות. אז וחם השמש זה משמע שיש שעה שחם בה רק במקומות שיש שמש, אבל צונן במקומות שיש בהם צל. כן? וחם השמש. חם רק איפה שיש את השמש. מתי זה? שעה רביעית. הכל פנים, מהברייתא פה מוכח, הגמרא הביאה את הברייתא הזאת להקשות. מה מוכח פה מהברייתא? ששעה רביעית היא לא בוקר. למה? כתוב בפסוק וילקטו אותו בבוקר. ובשעה רביעית כתוב פה שהמן כבר נמס. כן, אבל מי אמר שהוא נמס בגלל, הוא בגלל השמש נמס? כן, אז כתוב פה מצד אחד וחם השמש ונמס, מצד שני כתוב וילקטו אותו בבוקר בבוקר. עכשיו אתה אומר לי שבשעה העשירית הוא כבר, סליחה, בשעה הרביעית הוא כבר נמס. אז משמע מזה שהזמן הזה הוא לא נחשב זמן לכיתה, כי כתוב וילקטו אותו בבוקר. אז אם כתוב וילקטו אותו בבוקר, ואתה אומר לי שבזמן הזה של שעה רביעית המן כבר לא נמס, סימן שזה לא נקרא בוקר. בבוקר, בבוקר, פעמיים בוקר. או, תכף הגמרא תדבר על זה, יפה מאוד. Very good, very good. מקשה הגמרא, מני, הטענה הזאת של הברייתא, שסובר ששעה רביעית היא לא בוקר, לא רבי יהודה ולא רבנן, אי רבי יהודה אמרנו שמה, לפני כן הגמרא אמרה שעד ארבע שעות נע מצף ראו. שאמרנו שעד ועד בכלל, שעד סוף שעה רביעית זה גם כן בוקר, ופה משמע שבתחילת שעה רביעית זה כבר לא בוקר. אי רבנן, עד חצות נעמי צף ראו. לפי רבנן, אפילו עד חצות זה בוקר, כי רבנן אומרים שתמיד ששחר קרב עד חצות. אז אם אלה, פה הוא אומר לנו שמה שבמן, תחילת השעה הרביעית זה כבר לא הבוקר, והשמש כבר המיסה את המן,
מיישבת הגמרא שתי תירוצים. היא בעתה עם הרבי יהודה, והיא בעתה עם הרבנן. אפשר להגיד שזה הולך כמו רבי יהודה, ותירוץ שני אפשר להגיד שזה כמו רבנן. מה זאת אומרת? היא בעתה עם מה, אם תרצה תאמר שרבנן, שזה הולך כמו רבנן, שהם אומרים שהבוקר זה עד חצות, אבל פה אצלנו כתוב, כולם מודים שלגבי אמן, בוקר זה עד סוף שעה שלישית. למה? כי כתוב פה אצלנו, אמר קרא בבוקר, בבוקר, פעמיים כתוב. לא כתוב סתם בבוקר. משמע, חלקהו לשני בקרים, מזה שהפסוק כפה לנו וכתב פעמיים בבוקר בבוקר, אז סימן שהוא מתכוון לומר לנו, תחלק את זה לשני חלקים, לשני בקרים. בוקר אחד זה עד סוף שעה שלישית, ובוקר שני עד חצות. מה? מה? לא הבנתי, איך אתה עושה את זה? מה רבנן סוברים? שבוקר זה עד... בבוקר, רגע. רבנן אומרים שבוקר זה עד חצות, נכון? שש שעות מתחילת היום. בא הפסוק ואומר, מתי הם לקטו את המן והלקטו אותו? בבוקר, בבוקר. מה זה בבוקר, בבוקר? תחלק את הבוקר לשני בקרים. כל אחד כמה? שלוש שעות. אז סימן שמה שלקיטת המן היה עד סוף הבוקר הראשון. כתוב בבוקר, בבוקר, סימן להגיד לך שיש שני בקרים, כל אחד שלוש שעות. אז אומר לך, בבוקר, בבוקר, הלקיטה של המן הייתה עד הבוקר, עד בין הבוקר הראשון לשני. באמצע. אוקיי. תירוץ מעניין, כן. איך אומרים את זה מפה? כי אני בבוקר, בבוקר, נשמע לי כאילו יותר מוקדם בבוקר. אתה דווקא אומר בבוקר, בבוקר, זה דווקא משמע... בבוקר, לא בבוקר, בקרוב לצהריים, עכשיו הגמרא תביא עוד תירוץ, וזה דווקא מתיישב לפי מה שאתה מבין. אבל לפי התירוץ של הגמרא כרגע, הגמרא אומרת ככה, אפשר להגיד שזה הולך כמו רבנן, שרבנן אומרים שבוקר זה עד מתי? עד חצות. עד חצות, שש שעות. אז, אבל פה כתוב לי, בבוקר ויקטו אותו, בבוקר, בבוקר, מה הכוונה? יש שני בקרים, בוקר אחד שלוש שעות, בוקר אחד עוד שלוש שעות. עד מתי הם לקטו? בין הבוקר הזה לבוקר הזה. והיא בעתה עם התירוץ שני, זה הולך כמו רבי יהודה, שרבי יהודה מה אומר? שבוקר זה עד מתי? אמרנו, עד סוף שעה רביעית, כי עד ועד בכלל. אבל רבי יהודה מודה שלגבי המן, הבוקר הוא עד סוף שעה שלישית. למה? כי כתוב בבוקר, בבוקר, אי בוקר, יתרה, הבוקר המיותר שיש פה, פעמיים כתוב הרי, להקדים לו שעה אחת, בא להגיד לך כמו שאתה אמרת, שלא סתם בוקר רגיל, שבוקר רגיל זה עד סוף שעה רביעית, אלא בבוקר בבוקר תקדים לו עוד שעה, שזה סוף שעה שלישית. אז זה, אתה אומר שיותר מסתבר לך התירוץ הזה של הגמרא. יותר מאשר להגיד שלחלק את הבוקר לשני בקרים. נשמע לי יותר רגיוני. הבנתי, טוב. אז אתה כנראה סובר כמו התירוץ הזה של הגמרא, כנראה היו אנשים שהבינו כמו התירוץ הקודם, ואנשים שהבינו כמו התירוץ שלך, זה עניינים של... state of mind. state of mind. גם בבוקר הזה, נראה לי, יכול להיות, אבל אם כן, אולי בגלל שהם, לא יודעת, מה הם היו עסוקים במשהו, לא עליהם כלום, מה הם היו עושים במדבר, מה הם היו עושים, אחי? לא היו עסוקים בעבודה או במשהו כזה. בבוקר, הולכים, אוספים את האוכל. הקטו אותו בבוקר, בבוקר. אז לפי רבי יהודה, נכון, אז התירוץ של רבי יהודה גם לי, אתה צודק, הוא יותר מסתבר, שלהגיד, והקטו אותו בבוקר, בבוקר, הכוונה היא שיותר מוקדם מסיום הבוקר הראשון. לא, אני מסכים איתך שיש אנשים שהלכו ללקוט את המן בשש בבוקר, אבל השאלה היא, יש אנשים שקמו מאוחר. כן, אבל אין עצים שם. ו? עשה עשר, כבר הכל גמור. מה זאת אומרת? תשע גם כבר הכל גמור מהשמש. אם השמש גורמת לו למס, כבר בתשע במדבר, באיפה שהם נמצאים שם, במדבר. כן. אין, זה מדבר, לא? אין עצים, אין כלום. יש ערים אולי. כן, אבל איפה כתוב שיש פה עצים? אתה אומר, יש, נגיד יש בצל וב... לא, אנחנו לא מסתכלים על המדבר, אנחנו מסתכלים על הכללות של העולם. מתי זה שעה שהשמש... מתי זה שעה שחם בה רק במקומות שיש שמש? מתי זה וחם השמש? בכללי בעולם זה שעה רביעית. ומתי זה מקום שחם בכל מקום? שעה שישית. ובמדבר? לא קשור המדבר, למה עכשיו אנחנו מסתכלים רק עליהם? כי זה מדבר על המים.
נכון, אנחנו מדברים על המן, אבל היחסות של מה שכתוב במילים זה בכללויות העולם. מתי זה ויקטו אותו בבוקר בבוקר? של העולם. מתי זה איש כפי אוכלו וחם השמש? מתי זה שהשמש חמה גם רק במקום שיש... גם במדבר היה צל. מה, לא היה את האוהלים, לא היה את היריות, היה את המשכן, זה עשה צל. עשו צל, הם עשו כל מיני דברים בשביל צל. היה גם ערים, הייתם ערים ישרים, אז יש פערים. יכול להיות שגם היו תקלים, אי אפשר לדעת. אני חושב להגיד במדבר, ב-10 בבוקר זה כבר... אתה אומר, זה כבר סיפור אחר. אני אומר הסיפור כבר. עם השמש. מדבר סיני. הם עשו שם, אתה יודע, צריפים, כמו שיש היום במדבר סיני. טוב, אז אומרת הגמרא, דחו לעל ממיה, אנחנו רואים פה לפי שני התירוצים, גם לפי רבי יהודה, גם נגיד שזה לפי רבנן, דקו לעלמא מיה, מכל מקום כולם מודים, כן? כולעלמא, כולם סוברים שמה מי הוא ש... וחם השמש ונמס, אמרנו שזה בארבע שעות, הכוונה בתחילת השעה הערבית. מהי משמע? איפה כתוב כך בפסוק? איך משמע כך בפסוק? עונה הגמרא, אמר רבי יחא בר יעקב אמר קראה, כתוב וחם השמש ונמס. ומה אמרנו? שלא כתוב כמו אברהם אבינו כחום היום. אז משמע שחם רק במקום שיש בו שמש, כן? וחם השמש, מתי זה איזו אישה שהשמש חם והצל צונן, ואומר בארבע שעות, טוב, הזכרנו את זה כבר מקודם, אבל פה הגמרא בעצמה מביאה את זה, שאיפה שכתוב כחום היום, הכוונה שמקום שחם בו בין במקום השמש, בין במקום הצל, וכאן שכתוב וחם השמש, הכוונה היא שחם רק איפה שיש שמש, אבל לא איפה שיש צל. בואו נראה מה רש"י אומר לנו. אומר הרש"י כשהוא אומר כחום היום, השורה הראשונה רחבה למטה. יש? כשהוא אומר כחום היום הרי שש שעות אמור, כלומר מצינו במקום אחר ששינה כתוב בלשונו ואמר, והוא יושב פתח האוהל כחום היום, ולא אמר כחום השמש, אלא היום. משמע, כל המקומות חמין, בין חמה בין צל. הוא מדבר בשעה שישית. מה אני מקיים וחם השמש, למשמע השמש חם והצל צונן, כן? שבחם השמש משמע שהשמש חם, איפה שיש שמש, אבל איפה שיש צל, צונן. בארבע שעות, דאילו קודם ארבע שעות, אף השמש צונן. מה אני, עד המשמע דארבע לבוקר הוא, דאקתי והלקטו אותו בבוקר בבוקר, וחם השמש ונמס הנותר, ומדמו כבנמס בארבע שעות, מכלל דלאו זמן לכיתהו ולבוקר מקרה. ארבע שעות נמי צף ראו, דעד אמר, אז הגמרא שאלה אם זה לפי רבי יהודה, ארבע שעות זה גם כן בוקר, דעד אמרת עד ועד בכלל. רגע, בית תמיד כתיב, תעשה בבוקר. רש"י מדגיש לנו, בית תמיד כתוב, כבש לך תעשה בבוקר. לשני בקרים, שלא היו לוקטים אלה בשלוש שעות ראשונות, שהוא בוקר ראשון. טוב, ממשיכה הגמרא. טוב, בוא נדבר פה עכשיו, הגמרא פה תסביר לנו סוף סוף לדעת מה ההלכה. האם תפילת המנחה היא עד הערב, או כמו רבי יהודה שאומר עד פלאג, המנחה שזה 11 שעות מינוס רביע. כן? איך הוא גומר את העניין של ה... מה? איך הוא עושה את זה, הוא לא גומר את העניין של מה הפשט? של ה... לא, סיימנו את העניין הזה. סיימנו את העניין של תפילת שחרית עד מתי בבוקר. עכשיו אנחנו מדברים על תפילת מנחה. למדנו במשנה תפילת המנחה עד הערב, רבי יהודה אומר עד פלג המנחה, שזה לא עד הערב, אלא פחות שעה ורבע. אומרת הגמרא, אמר לרב חיסדא לרב יצחק, אתם, לגבי תפילת שחרית, אמר רב כהנא, בשיעור הקודם, הלכה כרבי יהודה, שתפילת שחרית עד מתי? עד ארבע שעות. הואיל ותנם בבחירית הגבתה, בגלל שלמדנו במסכת עדויות, המובחרת, כתוב שם כמותו. אך המאי, פה לגבי תפילת מנחה, מה ההלכה? אישתיק. ולא אמר לה ולא מידה. לא ידע, כנראה שהוא לא ידע, שתק ולא אמר לו כלום. אמר רב חיסדא, נך זה ענן, בואו נתבונן אנחנו ונראה כמו מי ההלכה. מדרב מצלה של שבת בערב שבת מבעוד יום, רב, כן, גדול האמוראים, הם גדולי האמוראים, הוא היה מתפלל תפילת ערבית של שבת בערב שבת מבעוד יום. זאת אומרת שהוא קיבל עליו את השבת בתפילה מבעוד יום. כמו שאנחנו פה עושים בארצות הברית, הרבה פעמים במתי אנחנו עושים את זה, בקיץ, יוצאים מהתפילה, עדיין לא נכנס שבת. אז זאת אומרת שאנחנו עושים כמו רב, שרב קיבל עליו את שבת מבעוד יום. הרי אתה עושה קבלת שבת, אתה מתפלל תפילה של שבת, קיבלת עליך שבת. מה מוכרח מכאן? שמע מנאה, הלכה כרבי יהודה, שזמן תפילת מנחה
וואט פלג המנחה, ואחרי זה מתחיל מה הזמן תפילת ערבית. כן? כי אם ההלכה לא כמו רבי יהודה, אלא כמו חכמים, אז איך אפשר להתפלל תפילת ערבית מתי שזו עוד זמן תפילת מנחה? מובן ההוכחה? כן? אז אם רב התפלל תפילת ערבית בעוד יום, סימן שלאחר פלג המנחה זה כבר, זמן תפילת ערבית. ממשיכה הגמרא, דוחה הגמרא את, את ההוכחה. עד רבה, מדרבונה ורבנן לא אבו מצ לא אדורתא, מכך שרבונה ושאר החכמים חוץ מרב לא התפללו תפילת ערבית של שבת מבעוד יום, רק חיכו עד הלילה, שמע מינה אין הלכה כרבי יהודה, אז דווקא אפשר להוכיח שמה, שהלכה לא כמו רבי יהודה. בסדר, בקיצור אי אפשר להוכיח ממעשיות, כי יש כאלה שנהגו כך ויש כאלה שנהגו כך. מסיקה הגמרא מסקנה, אשתא דלאית מר הלכתא לא כמר ולא כמר, עכשיו שלא נפסקה הלכה לא כמו חכמים ולא כמו רבי יהודה, דעבד כמר עבד, ודעבד כמר עבד, מי שעושה כמו חכמים גם כן עושה כדין, ומי שעושה כמו רבי יהודה עושה כדין. אז פה זה מעניין, הגמרא פה פסקה כמו שניהם, מי שרוצה יעשה כך, מי שרוצה יעשה כך. אני אומר חבל שלא עשו את זה בעוד הרבה דברים, כן? תגיד לנו, מי שרוצה יעשה כך, מי שרוצה יעשה כך, לא צריך לסבך אותנו, כן? והבאנו שבאותו יום זה קצת בעיה לעשות כך, כן? הבאנו שיש מחלוקת ראשונים, האם לפעמים אפשר לעשות כמו חכמים ולפעמים אפשר לעשות כמו רבי יהודה. הכוונה שהיום, נגיד, היום יום ראשון, אני מתפלל תפילת מנחה אחרי פלג המנחה. ומחר אני מתפלל תפילת מנחה, תפילת ערבית, אחרי פלג המנחה, לפני השקיעה. אז אני יכול לעשות את זה יום אחד ערב, יום אחד צהריים. אז הבאנו מחלוקת ראשונים. אז הבאנו שהרשב"א והראש כתבו שמי שנוהג להתפלל ערבית משעת פלג המנחה כרבי יהודה, אינו יכול להתפלל מנחה לאחר פלג מנחה. זאת אומרת, אף פעם הוא לא יכול. משום שאם נוהג כרבי יהודה, אינו יכול לנהוג כחכמים. ואם נוהג כחכמים, אינו יכול לנהוג כרבי יהודה, כי זה תרתי דסתרי, כן? פעם הוא עושה את זה יום, פעם הוא עושה את זה לילה. אבל כתבו שבדיעבד, תמידי רבינו עונה כתבו שבדיעבד אם יתפלל ערבית לאחר שעת פלג המנחה, אף שרגיל להתפלל מנחה בזמן זה יצא. אבל המאירי כתב שרק ביום אחד אתה לא יכול לעשות את זה גם מנחה וגם ערבית. זאת אומרת, ביום אחד, בשני ימים אתה יכול לעשות את זה יום אחד זמן של תפילת מנחה, למחרת אתה עושה את זה זמן של תפילת ערבית, זה בסדר. אבל באותו יום אתה לא יכול להתפלל אחרי פלג המנחה גם כן מנחה, אז אתה עשית את זה יום, ואחרי זה אתה מתפלל ערבית לפני צאת הכוכבים, לפני השקיעה. אז תעשית, אז תחליט, זה יום או לילה. אז לפי המאירי אי אפשר לעשות את זה ביום אחד. אנחנו עושים את זה, כן. הרבה פעמים אנחנו עושים את זה, כן? אבל, כן? אבל באמת, יש בזה עריכות, מי שרוצה יעיין בפוסקים, להצדיק את המנהג שלנו שאנחנו עושים הרבה פעמים תרתי דסתרי. שאנחנו עושים, גם כן עושים תפילת מנחה לאחר פלג המנחה, אז לכאורה אנחנו סוברים כמו חכמים, ומצד שני, אנחנו עושים תפילת ערבית לפני השקיעה או לפני צאת הכוכבים, אז אנחנו סוברים כמו רבי יהודה. אז לכאורה תרתי דסתרי. ויש בזה כל מיני תירוצים, אחד מהם בגלל שתפילה זה דרבנן, אז אנחנו אומרים, אנחנו הולכים ככה, יש בזה עניינים. טוב, אומרת הגמרא, מביאה פה עכשיו הגמרא מעשה, סיפור, שרב התפלל תפילת ערבית של שבת עם בעוד יום, ולומדים מפה מהמעשה של רב כמה הלכות חשובות. אומרת הגמרא, רב יקלה לבי גניבה, רב יזדמן לבית של גניבה, בן אדם שקראו לו גניבה. היה, לא מה שאתם חושבים גנב, היה חכם שקראו לו גניבה, היה חכם. הוא בא, התארח אצלו, וצלי של שבת, בערב שבת, כנראה ששם השבת הייתה נכנסת ממש מאוחר, ילדים רוצים לישון, הוא התפלל תפילה של שבת בערב שבת, קיבל עליו שבת, מבעוד יום. ואבא מצלה, רבי ירמיה ברבא לאחור ירד הרב, כן? מי היה מתפלל אחרי רבי, אחרי רב? רבי ירמיה ברבא היה מתפלל אחוריו של רב. מאחוריו היה מתפלל. וסיים רב ולא פסקל לצלות את רבי ירמיה. רב סיים את התפילה 18 שלו, והוא לא הפסיק את התפילה של רבי ירמיה. זאת אומרת, הוא לא עבר לפניו, לא הפריע לו, לא עבר לפני המתפלל. זאת אומרת, הוא סיים את 18, התלמיד שלו עדיין היה באמצע 18, אז הוא לא עבר לפניו, הוא היה צריך ללכת כנראה לאיזה מקום, הוא לא עבר, לא הפסיק, הוא חיכה עד שהוא יסיים את התפילה, כן? ברור. שמע מינה אומרת הגמרא, תלת, מוכח מכאן שלושה דינים.
שמע מינה מתפלל אדם של שבת בערב שבת, כמו שאמרנו מקודם, שרב עשה את זה, ושמע מינה מתפלל תלמיד אחורי רבו, הרי רבי ירמיה בר אבא היה תלמיד של רב, והוא התפלל אחורי מי? הוא התפלל אחורי רב, אז סימן שאם מותר לתלמיד להתפלל אחורי רבו, או מתגמרה תדון בזה, מה הבעיה בזה? ושמע מינה, אסור לעבור כנגד המתפללים, אסור לעבור כנגד מי שעדיין מתפלל את התפילה שלו. תכף נראה מה הסיבה שאסור. מסיילה, אפשר להביא מזה ראיה לרבי ישוע בן לוי, דאמר רבי ישוע בן לוי, אסור לעבור כנגד המתפללים, כמו שבאמת הגמרא הוכיחה מהמעשה של רב. מה כשהגמרא, איני, איך אתה אומר כך, והא רבי עמי ורבי עשי חלפה, רבי עמי ורבי עשי היו עוברים כנגד המתפלל, אז איך אתה אומר לי שאסור? מתרצת הגמורה, רבי עמי ורבי עשי חוץ לארבע אמות ודחלפה. באמת, בתוך הארבע אמות של המתפלל, אסור לעבור. שם זה היה מחוץ לארבע אמות. כן? המתפלל יש לו ארבע אמות, שזה בערך שני מטר. בשני מטר שלו, אל תעבור. תכף נבין איך זה מסתדר, מה הטעמים של אסור, וננסה להבין מה העניין של הארבע אמות. עכשיו הגמרא, כן, בואו ננסה רגע, אני אעצור פה, רק נגיד לנו קצת לומדס. למה אסור להתפלל, לעבור לפני המתפלל, למה אסור? כן? יפה, אז רגע. או, יש אומרים שהטעם הוא משום שמבטל כוונת המתפלל. עכשיו בן אדם עובר ואתה עדיין מתפלל, זה מפריע לך, מבטל את כוונתך, כן? ויש אומרים, חי אודום מביא את זה, שהטעם הוא משום שהמתפלל שכינה כנגדו, ואסור להפסיק בינו לבין השכינה. אתה עובר פה, בן אדם מתפלל, אתה כביכול חותך את השכינה, כן? לפי מה לכאורה יכול להיות הנפקמינה בין שני התירוצים? אם נגיד מתפלל שהוא שם את הטלית על הפנים שלו, מכסה את הפנים שלו. לכאורה, לפי הטעם שאתה מפריע לו להתפלל, אתה לא מפריע לו, כי הפנים שלו מכוסות. או נגיד בן אדם שמתפלל עם עיניים סגורות, אתה לא מפריע לו, הוא לא רואה אותך בכלל. אבל לפי הטעם השני שמה, שאתה מפסיק בינו לבין השכינה, אז בכל מקום אסור. מובן הנפקמינה בין הטעמים? לכאורה צריך להחמיר ולא לעשות את זאת. גם אצל האשכנזים וגם אצל ה... כן, לא משנה, לא משנה. אבל החיי אדם בחלק א' כלל חבב סימן ג' כתב שאפילו שאסור לשב בתוך הארבע אמות של המתפלל, הגמרא תגיד לנו בהמשך, שאסור לשב בתוך הארבע אמות של המתפלל, אז הראשונים כתבו שאם בן אדם יושב ועוסק בתפילה מותר, ויש מתירים גם אם עוסק בתורה. מתי אסור לך לשבת בתוך הארבע אמות של המתפלל? אם אתה לא עושה כלום. אבל אם אתה עוסק בתפילה ויש אומרים גם אם אתה עוסק בתורה, אז מותר לך לשבת. אבל לעניין הדין שלנו, שאמרו שאסור לעבור כנגד המתפלל, כן? אסור לך גם אם אתה עוסק בתורה או בתפילה. לא להתבלבל. לעניין לשבת בתוך הארבעמות של המתפלל, שם התירו לגבי מי שעוסק בתפילה או בתורה. אבל לגבי לעבור לפני המתפלל בארבעמות שלו מלפניו, אסור לך גם אם אתה עוסק בתורה או בתפילה. ומה הוא מוכיח מזה? הנשמת אדם אומר, ככה מוכח מהגמרא, הגמרא הקשתה מרבי עמי ורבי עשי, נכון? שהם עברו בתוך 400. אם היה מותר למי שעוסק בתורה ובתפילה לעבור, מה היה אפשר לתרץ? שהם היו עסוקים בתורה ובתפילה. סימן מזה שהגמרא לא תרצה כך, סימן שמה? שזה לא עוזר לנו. טוב, בואו נראה. ממשיכה הגמרא את העניין. שואלת הגמרא, איך רבי ירמיה התפלל אחורי רב, שהיה הרב שלו? ורבי ירמיה, איך יעבד אחי, איך הוא עשה כך? ואמר רב יהודה, אמר רב, לעולם אל יתפלל אדם לא כנגד רבו, לא יתפלל במקביל לרבו, באותו שורה של רבו. למה? זה מראה כאילו בלבל שלו, שווה לו. ולא אחורי רבו, זה גם נראה דרך גאווה. כן? ויש שמפרשים, תלמידי רבנו יונה, שלמה אסור? כי אם הרב יסיים את התפילה שלו, אתה עכשיו תוקע אותו, הוא לא יכול לעשות עשי שלום. אסור לו להיכנס לארבע אמות שלך. לא נעים. תראה לך, הרב עכשיו, איזה רב גדול, צריך לעשות עושה שלום, לא יכול כי מישהו מתפלל אחורה. כן? והתוספות, תסתכל למעלה תוספות,
ולא אחורי רבו, פרש רש"י משום יוהרה. ויש מפרש שנראה כמשתחווה לרבו. זה נראה כאילו אתה משתחווה לרב שלך. טוב, אז ותניא, למדנו בברייתא, רבי אליעזר אומר, המתפלל אחורי רבו והנותן שלום לרבו. מה זאת אומרת? הוא אומר לרב שלו, מה קורה? ולא אומר לו שלום עליך רבי, כמו שצריך להגיד שלום עליך רבי. והמחזיר שלום לרבו, הוא אומר לו שלום, אומר לו מה נשמע? בסדר. לא אומר לו שלום עליך רבי. והחולק על ישיבתו של רבו, הכוונה שהולך, פותח לו בכנסת משלו, לעשות ישיבה לעצמו, באותו עיר שהרב שלו נמצא. והאומר דבר שלא שמע מפי רבו, הכוונה שהוא אומר שמועות בשם הרב שלו, והוא לא שמע ממנו את זה באמת, גורם לשכינה שתסתלק מישראל. חמור מאוד. מה כתוב פה בברייתא? שאסור להתפלל אחורי רבו, כן? המתפלל אחורי רבו. אז איך רבי ירמיה ברבא התפלל אחורי רב? מתרץ את הגמרא, שאני רבי ירמיה ברבא, זה תלמיד חבר רבא. הוא לא היה סתם תלמיד, הוא היה תלמיד חבר. זאת אומרת, זה קצת היה בדרגה שלו. באופן כזה מותר לו להתפלל מאחוריו. חבותה. אומרת, מוכיחה הגמרא שרבי ירמיה ברבא היה תלמיד חבר של רב, והיינו דקה אמר לי רבי ירמיה ברבא לרב. אותו יום שרב התפלל ערבית של שבת מבעוד יום, אז כתוב שם שאחרי התפילה הוא אמר לו, מי בדלת? זאת אומרת, האם הבדלת את עצמך ממלאכה? הרי קיבלת שבת בתפילה, נכון? להתפלל מבעוד יום, קיבל שבת. עשה כבר 18 של שבת. אז הוא אמר לו, מה, אתה כבר יזור? קיבלת, הבדלת את עצמך ממלאכה? מי בדלת? מה הוא ענה לו? אמר לי, אין, בדילנה. כן, הבדלת את עצמי. מזה שהוא שאל אותו מי בדלת, והוא לא אמר מי בדיל מר, הרי אם הוא הרב שלו, מה הוא צריך להגיד לו? מי בדיל מר? האם הרב בדל? מה אומר לו? מי בדלת? האם הבדלת? משמע שמה? שהוא לא היה ממש הרב שלו, אלא תלמיד חבר של רב. לכן הוא דיבר עליו בלשון כמו שמדברים לחבר. כן. בואו נראה קצת רש"י, בעמוד הראשון. חוזרים אחורה? כן, חבזן עמוד א' רש"י, שורה שלישית מלמעלה, מלמטה. אתה אמר רב כאן, אגבי תפילת השחר של שבת בערב שבת, שקיבל עליו שבת מבעוד יום. שמע מנהג כרבי יהודה סביר הלד, אמר מפלג המנחה, אז אילה זמן תפילת המנחה, ואילה זמן תפילת ערבית. ולא פסק להצלותי, כלומר לא יפסיק בין רבי ירמיה ולכותל לעבור לפניו ולשב במקומו, אלא עמד על עמדו. כנגד רבו, אצל רבו הוא מראה כאילו הם שווים, אחורי רבו נמי יוהרהו. שלום לרבו, כשאר כל אדם שלום עליך, ולא אמר לו שלום עליך רבי. והיינו דקה אמר לאותו היום שהתפלל רב של שבת בערב שבת, אמר לרבי ירמיה, מי בדלת, מי למלאכה, הואיל וקיבלת עליך שבת בדברתך, ולא אמר למי בדיל מר, שמאמינה תמיד חבר רב אלי. כן, טוב, נמשיכה הגמרא. והיינו דקה אמר לרבי, טוב, זה אמרנו. שואלת הגמרא עכשיו, משמע פה, כן? משמע פה, שמי שמקבל שבת מבעוד יום, הנה, לא אוכל מייסה עכשיו, אנחנו נמצאים פה בקיץ, מתפללים, תפילה של שבת, יוצאים החוצה, תכלס מי שלא יתפלל יכול עכשיו לנסוע, אור יום, נכון? אז משמע פה שמי שקיבל שבת מבעוד יום את תפילתו, אסור לו לעשות מלאכה עכשיו. שואלת הגמרא הזה, ומי בדיל? וכי מי שקיבל שבת בתפילה שלו מבעוד יום, אז הוא באמת צריך להבדיל את עצמו מהמלאכה? כי פה משמע שהוא שאל אותו, מי בדלת? הוא אמר לו, כן, בדילנה, זאת אומרת, אני לא יכול לעשות מלאכה יותר. ומי בדיל? ואמר רבי אבין, רבי אבין אומר, פעם אחת התפלל רבי של שבת בערב שבת, רבי יהודה הנשיא התפלל לתפילת ערבית של שבת בערב שבת, ונכנס למרחץ, הלך אחרי זה להתרחץ לבית מרחץ, ויצא ושנה לנו פרקין, לימד אותנו קצת הלוחס, ועדיין לא חשיכה, עדיין לא נכנס לשבת. אז ממה שהוא נכנס לבית מרחץ לאחר שהוא קיבל שבת בתפילה מבעוד יום, אפשר להוכיח שמה? שלא צריך להבדיל את עצמך ממלאכה. למה? כי פעם היה אסור ללחוץ ולהזיע בשבת. היה גזירת המרחצאות שגזרו. גזירת הבלנים, כן? גזירת הבלנים. היום זה לא שייך כל כך, היום אין לנו בתי מרחצאות, כן? אז לא שייך גזירת המרחצאות. אבל פעם היה גזירת המרחצאות, מתרצת הגמרא, אומרו, והאודה נכנס להזיע. שם מדובר שהוא נכנס להזיע, וקודם גזירה אבא, מה זאת אומרת? היה כמה מדרגות בגזירה שם, אנחנו לא נרחיב בזה כי זה גמרא מסכת שבת דף מ', מי שרוצה לעיין שם, אבל היה בהתחלה גזרו רק שאסור להזיע, אסור להיכנס למרחץ להזיע. בסדר? Mm-hmm. זאת
סליחה, שאסור לרחוץ, אבל להזיע מותר, להיכנס לסאונה מותר, להיכנס לג'קוזי, לרחיצה, אסור. אז שם מדובר שרבי נכנס בשביל להזיע, וקודם גזירה, וזה היה קודם שאסרו, שגזרו להזיע בבית המרחץ, ממילא, גם אם הוא קיבל עליו את השבת, גם אם זה היה ממש בשבת עצמו, אז זה בסדר גמור. אי אפשר להוכיח מה המייס הזה שמותר לעשות מלאכה על... ממשיכה הגמרא. אוי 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 אוי. שואלת הגמרא. עוד קושייה על מה שאמרנו מרב, שאסור לעשות מלאכה אחרי שקיבלת שבת עם בעוד יום. שואלת הגמרא, איני, איך זה יכול להיות? והבא ישר עלי... הבא ישר אלי לרב דימי בר ליווה לחברו יסלה. הוא ירשה לו לחברו יסלה. אז איך אתה אומר לי שאסור? מה זאת אומרת? לא הבנתי. מה, לא הבנתם מה זה חברו יסלה? לא. נסביר. לחברו יסלה אומר רש"י, כן? לעשן אותם בגופרית. לקחת סלים, סלים שעשויים מנצרים, לעשן אותם בשביל ללבן אותם. ככה היו מכינים סלים. סלים של נצרים, היו מעשנים את זה בגופרית. אז הוא... הרב דימי בר ליווי עשה כבר תפילה של שבת מבעוד יום, אחרי זה הוא הרשה לו, אביי הרשה לו, מה אביי הרשה לו? לעשות מלאכה, אחרי שהוא התפלל תפילה של שבת. אז זה יכול להיות. כי עדיין היה מבעוד יום. אז איך זה יכול להיות? שואלת הגמרא, שאלה יפה, הגמרא שואלת את השאלה שלך, איך זה יכול להיות? מתרצת הגמרא, טעות אהבה. המעשה הזה, זה היה בגלל, למה הוא התיר לו לעשות את זה? בגלל שהוא קיבל עליו שבת בטעות. מה זאת אומרת? היה יום המעונן, לא לשכוח, פעם לא היו שעונים, לא היו לוחות שנה. היו מסתכלים לפי השמש, הירח, כוכבים, לפי זה היו יהודים זמנים. אז הוא, היה יום מעונן, היה יום של מעונן. הוא חשב שהגיע תפילת הערב, הוא חשב שכבר ערב, אז הוא התפלל תפילת ערבית של שבת. אחרי זה התפזרו עננים, מסתבר לו שזה אמצע היום, 3 בצהריים. אז בגלל זה הוא קיבל עליו שבת בטעות. אם הוא קיבל עליו בטעות, אז אביי התיר לו להמשיך לעשות מלאכה. אבל מי שקיבל עליו שבת עם בעוד יום, לא בטעות, אלא בכוונה תחילה, אז אסור לו לעשות מלאכה. כן. מקשה הגמרא, וטעות המיעדרה. מה, וכי קבלת שבת בטעות זה דבר שאפשר לחזור בו? לחזור ממנו? בסדר, טעות, אבל קיבלת שבת. ואמר אבידן, היה אבידן, כן, היה השם של המורה, אבידן. פעם אחת הוא אמר, נתקשרו שמיים באבים. היה ביום שבת, בשבת ככה בצהריים, שבת עצמה, היו, השמיים התכסו בעננים. כי סבורים העם לומר חשיכה הוא, חשבו הציבור שהגיע הערב, לא לשכוח, לא היו שעונים, לא היו לוחות שנה. ונכנסו לבית הכנסת והתפללו שמוצאי שבת בשבת. עושים תפילת ערבית שמוצאי שבת, מתי עושים את זה? באמצע היום, בשבת. ונתפזרו, לא ידעו, חשבו שערב, היה עננים, חושך. כן? ונתפזרו הענבים, וזכה החמה, פתאום שמש. וואי. פתאום הם רואים טעות, מה עושים? ובאו ושאלו את רבי, ואמר, הועיל והתפללו, התפללו. הוא אמר, זהו, התפללתם, התפללתם, אז אתם לא צריכים לחזור ולהתפלל, אחרי זה במוצאי שבת. אני אפשר לעשות מלאכה. בוא נראה. אז כן, אז לא, ברור שלא, זה עדיין שבת, ברור שלא. השאלה פה זה על התפילה, אם זה עובד או לא. אז ממילא, מה לומדים מפה? יש לומר, יש להוכיח מפה, שכמו ששם תפילה של מוצאי שבת בשבת, אפילו שזה היה בטעות, כן? הוא אמר לו, הם שלא צריכים לחזור להתפלל, אז גם לענייננו, מי שהתפלל בערב שבת, תפילה של שבת בטעות, אז הוא לא צריך לחזור ולהתפלל, ואם הוא לא צריך לחזור לי ולהתפלל, אז ראוי לאסור אותו גם במלאכה. אז למה אביי יתיר לרב דימי בר ליווי לעשות מלאכה? עונה הגמרא, באמת... בוא נראה, עונה הגמרא, לעולם תפילה בטעות, באמת זה לא תפילה. וכן צריך לחזור ולהתפלל. לכן הוא התיר לו לעשות שם מלאכה אם זה קרה בטעות. אבל פה זה שונה, למה? שאני ציבור, זה לא מטריכים לנו. ציבור זה שונה מיחיד, שלא מטריכים אותם לחזור ולהתפלל. מה, עכשיו יתפללו ואחרי זה יצטרכו עוד פעם לחזור ולהתפלל? אבל באמת יחיד שיתפלל בטעות, חוזר ומתפלל. בואו נראה את הרש"י. אומר הרש"י... איפה? כן. לבית המרחץ, סלקא דעתך, לאחר שגזרו על הזיעה, סאונה, ועל הרחיצה בשבת, כדאמרינן במסכת שבת, פרק קריאה שסיכוה, עלמא אף על גב דצלי, לא בדין מאיסורי שבת, אמרו ולהזיע, נכנס להזיע מחמת חום בית המרחץ, ולא נתן עליו מים,
לקודם גזרה, עד שלא גזרו על הזיעה, ובכל דוכתא דאמרינן כדאם הרוב אל הזיעה, מאחי אמרינן, לחברו יסלה לעשן אותם בגופרית, לאחר שהתפלל של שבת בערב שבת, טעות האווי, לא קיבל עליו תוספת שבת משעת תפילה מדעת, אלא יום המעונן היה, וכסבור חשיכה, ואחר כך זכר חמה, אז הועיל והתפללו, התפללו, כן? אז רבי אמר, הועיל והתפללו, אז לא צריך לעזוב והתפלל, ולא צריכה להתפלל משתך שח, על מה תפילה היא. ואף על פי שלא הותרו במלאכה, לכאורה אנחנו רוצים להוכיח שיהיה אסור במלאכה, נכון? ושם הוא כן יתיר, שם הם לא יתירו במלאכה, זאת אומרת, אז עדיין זה, זאת אומרת, אז גם הפוך, אז אם שם לא יתיר להם לעשות מלאכה, אז לכאורה יש להוכיח הפוך, שגם פה זה עדיין נחשב ערב שבת, אומר רש"י, עד תאמרו דלא לעבור על דברי תורה, זה עדיין שבת, אבל עניין תוספת, הרי בערב שבת שאתה מוסיף זה תוספת שבת, זה דרבנן, אף על גב די בתאורות, בטעות, אב ותוספת הוא על ידי תפילה. אף אגד בטעות, אב ותוספת. הוא על ידי תפילה. הועיל ואמר תפילה קבלה היא. עולה, כן, הועיל ואמר תפילה, ואמר תפילה קבלה היא. תוספות פה קצת אומר שונה, אנחנו נגיד את תוספות קצת קשה, כי יש פה גם גרסאות. על כל פנים, אז הגמרא סיכמה את העניין שמה? שאם ציבור יתפלל בטעות, אז לא צריכים לחזור ולהתפלל. אם יחיד יתפלל בטעות, לפני הזמן, הרבה לפני הזמן, יתפלל בטעות, חשב שזה שבת כבר, חשב שזה כבר שבת, וגילה שזה עדיין ערב שבת, אז הוא יכול לעשות מלאכה, למרות שהוא יתפלל, תפילה של שבת כבר בערב שבת. אבל אם הוא התכוון להתפלל, הוא לא יכול לעשות מלאכה אחר כך, בסדר? קיבל עליו כבר את השבת. אז הנה, יש לנו פה הלוכה, שמה? בוא נראה, אמר רב חייא בר רבן. רב צלי של שבת בערב שבת, רבי יאשיה מצלה של מוצאי שבת בשבת, היה מתפלל תפילת ערבית של מוצאי שבת, עוד לא יצא שבת, כבר התפלל תפילה של מוצאי שבת, שגם זה קורה פה, בכנסת שלנו. טוב, אז הגמרא שואלת עכשיו, כן, רב צלי של שבת בערב שבת, היה מתפלל תפילה של שבת מבעוד יום, אומר קדושה על הכוס או אינו אומר קדושה על הכוס, האם אתה יכול להגיד קידוש, חזרת מהבכנסת עדיין אור יום, האם אתה צריך לחכות שיהיה חושך, או שאתה לא יכול? תשמע, אומרת הגמרא, בוא נפשוט את זה, את הספק, ממה דאמר רב נחמן, אמר שמואל, מתפלל אדם של שבת בערב שבת, ואומר קדושה לכוס, והלכתה כבת הלכה כמו שמואל, שמה, בן אדם שהתפלל שבת בתפילה מבעוד יום, יכול לעשות קידוש ממתי שהוא קיבל שבת. אומרת הגמרא, רבי יאשיה מצלה שמוצא שבת ומצא בשבת, אומר הבדלה לכוס, או אינו אומר הבדלה לכוס, עדיין שבת, יכול לעשות הבדלה או לא? אומרת הגמרא, תשמע דאמר רב יהודה אמר שמואל, מתפלל לאדם שמוצא שבת בשבת ואומר הבדלה על הכוס, אתה יכול לעשות הבדלה על הכוס, כמובן לא להדליק אש עדיין, כן? רק הבדלה על הכוס, או בסמים, אבל לא לעשות עדיין להדליק אש, כי עדיין שבת. אמר רבי זרע, אמר רבי אסי, אמר רבי אלעזר, אמר רבי חנינה. אמר רב, בצד עמוד זה התפלל רבי ישמעאל ורבי יוסי ששבת בערב שבת. יעת האולה אמר, לא, לא ככה היה מעשה, בצד תמרה היה, וליד העץ דקל, לא ליד העמוד, ולא בצד עמוד אבא. ולא רבי ישמעאל ברבי יוסי אהבה, אלא רבי אלעזר ברבי יוסי אהבה. ולא של שבת בערב שבת אהבה, אלא שמוצאי שבת בשבת אהבה. הוא אומר לו, כל הסיפור שאמרת, הכל היה, אבל הפוך. שונה. כן? הם התווכחו מה, איך היה הסיפור. אומרת הגמרא, תפילת הערב אין לה קבע. מה אין לה קבע? מה הכוונה שתפילת ערבית אין לה קבע? אם אילה עמדי בא עם עצלי כולה הלילה, אם הוא רוצה להגיד לי שאם יכול, אם הוא רוצה, יכול להתפלל ערבית כל הלילה, כמו שבאמת אפשר לעשות, לתנה תפילת הערב כל הלילה, מה זה הלשון הזה אין לקבע? אלא מה אין לקבע? כמאן דאמר, תפילת ערבית רשות. כבר הזכרנו את זה כמה פעמים, בעזרת השם בשיעור הבא, אנחנו נתעכב על זה הרבה יותר. לגבי תפילת ערבית רשות. דאמר רב יהודה אמר שמואל, תפילת ערבית רבן גמליאל אומר חובה, רבי ישוע אומר רשות, אמר רבי הלכה כדברי אומר חובה, ורובי אמר הלכה כדברי אומר רשות, ובאמת אנחנו נראה שרוב הראשונים פסקו שתפילת ערבית רשות, ואנחנו נראה מה הכוונה שתפילת ערבית רשות, ונראה מה דברי בעל הלכות גדולות, בעל הלכות גדולות אומר שאם קיבלת את זה כחובה, אז זה כבר לא רשות. בוא נראה את הרש"י. לא, אין לנו רש"י, כן? אין לנו רש"י. אז בואו ניכנס קצת רק בלומדס טיפה לעניין, לעניין. לעניין, מה שהזכרנו, את ההלכות שלמדנו, כן? כן, האם אפשר לאכול סעודת שבת מבעוד יום? אמרנו שלהתפלל תפילת של שבת בעוד יום אפשר. קידוש אמרנו גם כן אפשר. האם אפשר לאכול את הסעודה עצמה, לסיים אותה מבעוד יום? אז יש כמה ראשונים שכתבו שמי שמק... לסיים או לאכול?
זהו, אז אנחנו עכשיו נראה, לסיים, לאכול. כמה ראשונים כתבו, גם תוספות בפסחים, הראש, רבנו ירוחם, הבית יוסף, בשם הארי אבואב, כתבו שהמקדש בערב שבת יכול לאכול על ידי קידוש זה מבעוד יום, ויוצא ידי חובתו של סעודת שבת. יכול לאכול את כל הסעודה, לסיים אותה מבעוד יום, סיים את הסעודה, עדיין לא נכנס שבת. המהר"ל, בגבורות השם, פרק ממחת, דיבור המתחיל ועוד, הקשר על זה, הרי סעודת שבת צריכה להיות בלילה. מתי כתוב צריך לאכול שלוש סעודות? בשבת. לאיך יוצא במה שאוכל מבעוד יום, ואינו דומה לקידוש שיכול לקדש מבעוד יום. למה? מפשום שהקידוש מוכיח שמוסיף על הלילה. אבל בסעודה לא שייך לומר כן. וכתב שכוונת הראשונים שיכול להתחיל את הסעודה ביום, אבל צריך שתהיה נמשכת עד הלילה. ואף על פי שתחילת הסעודה הייתה ביום, מכל מקום כיוון שאוכל מיד לאחר קידוש, זה מוכיח שאוכל אותה לכבוד שבת. ומשום מצוות סעודה בלילה יוצא על ידי שממשיך אותה עד הלילה. ממשיך את הסעודה עד הלילה זה בסדר. וכתב שאלו שמפסיקים את סעודתם קודם הלילה, כוונה שמסיימים את הסעודה, אין עושים יפה. ככה גם פסק הבח, באור החיים סימן תף עין ב', סעיף א', דיבור המתחיל אבל, גם כן פסק ככה כמו המהר"ל, וכתב למה שתם שחיוב הסעודה הוא דווקא בלילה, למדו חז"ל במסכת שבת ידוע, כתוב שלוש פעמים היום, כן? שלוש פעמים כתוב את המילה היום, אז עומדים כל אחד, זה סעודה אחת. צריך לאכול שלוש סעודות בשבת, ואחת מהן צריכה להיות בלילה. ולכן לא יוצא ידי חובה אם זה בעוד יום. צריך לאכול שלוש סעודות בשבת, אחת בלילה, שתיים ביום. בקיצור, אם התחלת ביום, תדאג שאתה נכנס ללילה. בדיוק, כשזה נכנס ללילה. גם, כן, בספר חסידים גם כן כתב ככה, סימן רש סמכתת, שמי שגמר את סעודת שבת עם בעוד יום, יאכל אחר צאת הכוכבים, שיעור שצריך לברך על ברכת המזון כדי לקיים מצוות שלוש סעודות בשבת. צריך לאכול קבצה אחרי צאת הכוכבים. אבל במגן אברהם, סימן רש ס"ז, סעיף קטן א', כתב שבדברי התוספות במסכת פסחים, דף צדיק ט' עמוד ב', דיבור המתחיל עד, וכן הראש, משמע שיכול לגמור את סעודתו מבעוד יום. אז המגן אברהם אומר שמהתוספות ומהראש משמע אתה יכול לסיים את כל הסעודה לפני שבת, אבל ראינו שהמהר"ל והבח, כן, עליה לרבה, ספר חסידים, כתבו שצריך להמשיך את הסעודה לפחות עד הלילה ולאכול שיעור של קבצה אחרי הזה. אז הנה באמת, זה יוצא לנו הרבה פעמים, הלוך למייס, יכול לצאת לנו פה בקיץ, אז צריך לראות באמת שאתה לא עושה... לא, זה יכול לקרות פה, אבל צריך לשים לב שבאמת גם אם עושים קידוש עם בעוד יום, אז לאכול קבצה לאחר צאת הכוכבים, לאחר צאת הכוכבים, כן? עכשיו, השאלה פה היא כך. השאלה פה היא כך. או, זה מה שהזכרתי מעצמי, אבל אני רואה שכתוב את זה פה. כתב הרעבן, שמבדיל מבעוד יום, ברור שאתה לא מברך על הנר ועל הבשמים. נר אתה לא יכול. ובשמים גם כן לא, למה? כי עדיין לא יצא שבת. הרי נר זה על, על, הבשמים זה על יצא, ביי, ביי, עבדה נפש, כן. אבל לא יעבדה נפש עדיין, עדיין היא שמה. כן. לא בשמים ולא... לא, רק זה ואחרי זה מוצא שבת תברך על הנר ועל הבשמים, הרי זה לא מעכב את ההבדלה. כן? אוקיי, למה? כי הגרא אומר, מתי מברכים על, על הנר? עד שנהנים מאורו, וזה בלילה, עדיין הוא יום, אתה לא יכול לברך על הנר. כן? אז עכשיו, אנחנו, כל העניין של תפילת ערבית רשות, אנחנו נתמקד יותר בשיעור הבא בעזרת השם. כן? אני רק אגיד... למה תפילת ערבית רשות? למה באמת יש סוברים, מחלוקת בגמרא אמרנו אם תפילת ערבית חובה או רשות? אז רש"י אומר, למה היא רשות? בגלל שתקנו אותה כנגד הקטר חלבים ואמורים, שזה לא מעכב את הכפרה. מתי הבן אדם שמקטירים את החלבים והאמורים כל הלילה, זה לא מעכב את הכפרה, הבן אדם כבר התחפר לו. ככה גם התוספות כתבו במסכת שבת דף ט' עמוד ב' דיבור מתחיל למאן דאמר. תפילת ערבית אמרנו זה כנגד הקטר חלבים ואיברים. תפילת שחרית כנגד קורבן התמיד של בוקר. תפילת מנחה כנגד קורבן תמיד של בן ארבעים, ומה עם תפילת ערבית? אמרנו כנגד חלבים ואיברים של הקורבנות שכל הלילה הם על המזבח. אבל הם לא מעכבים את הכפרה, ולאדם מתחפר לו גם אם לא הקטירו אותה, לפני שהקטירו את החלבים והאיברים. בגלל זה תפילת ערבית היא רשות, היא לא חובה. כן? ככה רש"י והתוספות אומרים. ובאמת אמרנו שלגבי תפילת ערבית, האם ההלכה היא תפילת רשות? אז רוב הראשונים פסקו שההלכה היא תפילת ערבית רשות, כן? למה? כי יש פה מחלוקת אביי ורובה, והכלל הוא שתמיד שיש מחלוקת אביי ורבה, ההלכה כמו רבה.
בסדר? וגם כן הרשב"א כתב, משום שתפילה היא מדרבנן, ובדרבנן עורכים אחרי המקל, ככה ההלכה. חוץ מהשיטה מקובצת שכתב שההלכה היא כמאן דאמר תפילת ערבית חובה, אבל רוב הראשונים פסקו שתפילת ערבית היא רשות. אמרנו, הזכרנו פעם שהתוספות אומרים, תוספות הזכירו את זה כמה פעמים, גם במסכת יומא דף פייזן עמוד ב' וגם בדף חוו עמוד א', וגם הראש אמרו שמה שאמרו תפילת ערבית רשות, לא הכוונה שזה רשות, הכוונה תעשה לא תעשה, אלא שזה, אם יש לך לעשות מצווה אחרת שהיא עוברת, אז התפילה היא רשות לגבי מצווה זו ונדחית מפניה. אבל אסור לו לבטלה בחינם, ככה תוספות אומרים, למרות שזה לא משמע ככה מהפשט של הדברים, כן? צריך להגיד את זה, זה לא לפי הפשט. והם כתבו גם כן שאם יש לו תרחה, לא מטריחים אותו, כמו שאמרו במסכת שבת. הגמרא מסכת שבת אומרת, למאן דאמר תפילת ערבית רשות, אם מישהו הוריד את החגורה שלו, פעם היה להם חגורה, כן, שמים חגורה, אם הוריד את החגורה שלו, הכוונה להוריד כבר את הבגדים, ככה מה שנקרא, שם פיג'מה, או שאם הוריד את החגורה בשביל לאכול, לא מטריחים אותו להתפלל לפני האוכל, וגם אמרו בירושלמי, אם הוא עלה למיטה שלו כבר, לא מטריחים אותו לרדת מהמיטה. זה הכוונה רשות. בעזרת השם בשיעור הבא אנחנו נעריך יותר בעניין של תפילת ערבית רשות, ונגיע גם כן לסיפור המדהים עם רבי ישוע ורבן גמליאל, שהעבירו אותו מהנשיאות, עם ה-18 שורות של זקן שגדל לו. שיעור מאוד מעניין, בעזרת השם יהיה שיעור הבא. חזק וברוך, חזק וברוך.